טוב, אז בוקר טוב לכולם. אברהם אבינו, אבא הראשון שלנו, מקבל את הציווי לעזוב את חרן, לעזוב את מקומו ולהגיע לארץ ישראל. ובפעם הראשונה שהאבא שלנו הולך בארץ ישראל זה כאן פרשת לך לך. בארץ ישראל אנחנו נתחלים לראשונה דווקא בפרשת נוח, פרשה הקודמת, אבל לא כתיאור ארץ ישראל, אלא דווקא כתיאור ארץ הכנעני. אם תסתכלו שם לקראת סוף הפרשה, כאשר יש פירוט היכן ישבו כל העמים, אז יש פירוט קצר של כנען, כל מיני מקומות שמוזכרים שם. אבל בזיקה לכנען אין עדיין קשר לארץ ישראל, אין את החיבור הזה עדיין של ארץ ישראל. החיבור הראשוני לארץ ישראל מתחיל בפרשת שבוע הזה. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך מבית אביך אל הארץ אשר אראך. ואז אברהם מתחיל במסע שלו, לא נתעכב על מה קורה לו במסע, והנה הוא נכנס לארץ ישראל. למה זה כל כך חשוב לנו? ארץ ישראל, מאז שאנחנו מתחילים לקרוא פרשת לך לך, אנחנו רואים כמה כמה המקרא משקיע בלהזכיר לנו שמות של מקומות, שמות של דרכים, ולהראות לנו שהדרך היחידה להתקשר אל הארץ זה ללכת לטייל, לטור, לראות, להסתכל, ללכת להרגיש את השבילים, להכיר את השבילים. רק ככה קוראים את ארץ ישראל. אם נסתכל על ההיסטוריה של ארץ ישראל, נראה שעד התקופה של אברהם אבינו, תקופת האבות, מה שאנחנו מתחילים, בני ישראל מתחילים להתייחס אליה, אין כמעט פה היסטוריה. זאת אומרת, אין בה מסורות שקושרות כאן, שנמצאות כאן, מסורות שמסתובבות כאן באזור. אין כמעט מורשות, כאילו איזה משהו שהוא קדום לתקופה של האבות, למעט סיפורים או מסורות שבני ישראל שימרו. זאת אומרת, אם בני ישראל שימרו מסורת קדומה, כמו למשל את שם העיר לוז, אז אנחנו נקרא לוז במקרא, ואחר כך יכול להיות שאנחנו נמצא לזה הצעות זיהוי. ההיסטוריה של הארץ הזאת במסורות שלה, הן כולן מתחילות מתקופת האבות. עד עצם היום הזה, מבין לבין, מדור לדור, לא משנה איזה אוכלוסייה ישבה כאן, המסורות שהסתובבו כאן היו מסורות שקשורות לסיפורי המקרא. אנחנו נפגוש את זה המון המון בטיול היום, ובכל טיול השמות של המקומות כפי שנהוגים בידי המקומיים רשומים במפות ה-PEF. אתם יודעים, ה-PEF היה הסקר הארכיאולוגי הממוסד הראשון של סוקרים מאוד מאוד יסודיים בריטים, הקרן מה שנקרא לחקירת ארץ ישראל. הקרן הזאת מגיעה לכאן, החוקרים הם אנשי צבא במסווה של סקר ארכיאולוגי, הם למעשה עושים סקר צבאי, אבל ארכיאולוגי גם אוהבים תנ"ך, מקרא. הם שואלים פה את המקומיים איך קוראים לכל דבר ודבר כאן, והמקומיים מסיחים לפי תומם, אומרים להם, הרי הם מכירים כיוון שהם שמעו את זה מאבא שלהם ששמע מסבא, ששמע מסבא של הסבא ומאלה שהיו לפניו, והמסורות הללו משמרות שמות, מקומות או סיפורים, כמו שאנחנו נראה בהמשך, מקראים. והכל מתחיל מלך לך, כן, מארצך וממולדתך מבית אביך. תחנה הראשונה, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה. זאת אומרת, שני מקומות באותו אזור, שכם זה הארץ, אלון מורה זה מקום באותו ארץ. אנחנו לא לטיול שלנו, אנחנו נעשה אותו אולי בפעם אחרת, אבל הוא מגיע דרך נחל תרצה, כי זו הייתה הדרך הראשית, אז בהמשך גם בני ישראל נכנסים ממנה. הדרך הזאת היא דרך תרצה, דרך מבוא השמש, כמו שקוראים לה במקרא, מגיעה בצורה הכי פשוטה ממעברות הירדן, חוצה, נכנסת ישירות, ועולה בצורה הטופוגרפית חכם, השביל מן ההולך פה, מה שנקרא, הולכת ומגיעה עד שכם, עד אלון מורה. שמה מקבל אברהם אבינו את ההבטחה הכללית שאומרת לו, ויאמר, וירא השם אל אברהם, ויאמר, לזרעך אתן את הארץ הזאת. קודם כל, לזרעך אתן, זה תחילת ההבטחה.
מקבל אברהם אבינו הבטחה, מיד מקים מזבח, ויבן שם מזבח לשם. זה המזבח הראשון שמוקם בארץ ישראל. מה הוא עושה? ממשיך הלאה. ויעתק משם אהרה. אהרה זה שאלה, האם להר מסוים או להר, הכוונה לדרך ההר. קצת שנבין איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים על במת ההר המרכזית של ארץ ישראל. ארץ ישראל בנויה באופן כזה שהדרום, הנגב, הצפון, הגליל וכן הלאה והלאה, ובמרכז יש את הרי יהודה, שומרון וכן הלאה, כן, הרי חברון, יהודה, ירושלים איך נקרא, שומרון. הכל זה גב הר, שדרת הר מרכזית, ממנה משתפלים או לכיוון בקעת הירדן מזרחה, או לכיוון שפלת הר מערבה. יש המון שלוחות העתקים, לא ניכנס אליהם, אבל זה ההר המרכזי, ועל ההר הזאת עוברת דרך המסילה. כל מי שרוצה להגיע מבאר שבע לכיוון שכם, יש לו דרך אחת ללכת. הוא עולה על ההר, ציר 60 של היום, האמתי, גם הדרך היא בקטע הזה, היא קצת נמצאת מעבר ליישוב הזה, מעבר לביטין, כן, איפה שקו הבתים שם, קצת לפני, זאת אומרת, קילומטר מאיתנו, זה המקום. כאן הולכים מכיוון שכם לכיוון דרום. אז לכן שויעתק משם ההרה, הכוונה שהוא לא בוחר לרדת לדרך הים בשפלה, הוא לא בוחר לרדת חזרה לבקעת הירדן וללכת בדרך המלך, אלא הוא הולך בדרך ההר. ויעתק משם ההרה, הכוונה הוא מחליט ללכת בדרך ההר. ואיפה הוא קובע את התחנה שלו, את המאהל שלו, כן, את האוהל עם כל המשפחה, עם כל הצאן והבקר, הוא קובע בין בית אל, כן, ויעתק משם הרה מקדם לבית אל ויתאלו. ואז ממש תראו איזה תיאור GPS מופלא, כן, בית אל מים, מים מערב. אנחנו היום אומרים להצפין מפה, יש לנו מצפן, אנחנו האוריינטציה שלנו תמיד היא לכיוון צפון. בעולם העתיק לא היה מצפן, היה דבר פשוט, רוצים לדעת, כן, קדימה, קדימה זה מאיפה שהשמש עולה, קדם, קדימה, ים, אם ככה פה בארץ, מאחורה, מערב, ימין, דרום, ימן, נכון? שמל, שמאל, צפון. עד היום, בשפה הערבית, ככה אומרים צפון, צפון, שמל, נכון? דרום, ימן או ג'נב, ג'נב פה, ג'נגב, כן? או ימן לכיוון תימן, נכון? זה הדרך לומר עד היום בפי המקומיים כאן. אז אנחנו אומרים שהוא נמצא בתחנה של בין בית אל מים והעי מקדם. ויבן שם מזבח לשם ויקרא בשם השם וישא אברהם הלוך ונסוע נגבה. אז אנחנו באמת רוצים לזהות איפה הייתה תחנתו השנייה, ששם אפשר לקרוא לו תחנתו הראשונה כמקום מגורים, כי כשהוא מגיע לשכם אלון מורה לא כתוב שהוא גר שם, הוא בונה מזבח וקבל הבטחה, אבל משם לבנות ממש אוהל ולשבת, תחנתו הראשונה, איפה היא נמצאת. אז תכף אנחנו ניגע בהצעות הזיהוי, אבל המעניין הוא מה קורה אחר כך. אברהם נוסע הלוך ונסוע הנגבה, בינתיים צובר בקר, הוא הולך להכיר את הארץ, הוא הגיע לארץ, הוא קיבל הבטחה שהיא שלה, והוא הולך להכיר אותה, הוא עושה את זה הפעם באופן טבעי, הוא לא מקבל ציווי לעשות את זה. אבל הלוך ונסוע הנגבה, כנראה שמכאן ועד הנגב הוא עושה הלוך וחזור. הוא מקים פה את האוהל שלו, אבל הוא נוסע, הוא כמו נודד, כמו בדואי, נוסע כנראה כשיש לדרום, כשצריך הוא חוזר לכאן, המסילה היא אותה מסילה. ולאחר מכן ממשיך לנו בהמשך הפסוקים, כן, בפרק י' ג' ויעל אברהם ממצרים, הוא ואשתו, כן, הוא יורד מהנגב הרי למצרים, יש לנו את הסיפור עם אשתו וכן הלאה והלאה, וחוזר. ולא תימו הנגבה וילך למסעיו מנגב ועד בית אל, עד המקום אשר היה שם אוהלו בתחילה, בין בית אל ובין העי אל מקום המזבח אשר עשה שם בראשונה. זאת אומרת יש בית אל, יש העי ויש מקום שעושים בו מזבח. ויקרא שם אברהם בשם השם וכו', וישא לו את עיניו, יש את המריבה עם הרועים, כן, ויער את כל, אומר לו בוא ניפרד, תבחר אתה ראשון את המקום שאתה רוצה, ולוט בוחר, וישא לו את עיניו ויער את כל כיכר הירדן, אוקיי? ויבחר לוט את כיכר הירדן, וישא לוט מקדם, הוא יורד מזרחה, כי לרדת ל... אומקלוס אומר, נכון? נכון. הקיצור, יורד מקדם, נכון? ואברהם יושב בארץ כנען, לוט בערי הכיכר, כנראה שיש חלוקה מנהלתית, כנען יושב בער, למטה יושבים מלאכים אחרים שבהמשך אנחנו מכירים אותם מהמלחמות, כן? בהמשך. והיום, והשם אמר אל אברהם אחרי פרד לוט מימו. כאילו, אמנם הפסוק מפרט לנו מה קרה לה בהמשך, אבל אז הוא חוזר לסיפור של אותו רגע שלוט מסתכל על הרי הכיכר ואומר לו אני יורד למטה, נכון?
והשם אמר אל אברהם אחרי פרד לעת לומו, סנה עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם, איפה שאתה עומד, צפונה ונגבה וקדמה וימה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה ולזרעך. כן, ושמתי וכולו, זה ציווי ראשון. ציווי ראשון זה תעמוד, תסתכל בראייה בנוף, כל מה שאתה רואה שלך, זה ציווי ראשון. ממשיך הלאה ואומר לו, קום יתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. זה הציווי השני. לקנות ארץ, אתה צריך להסתכל, לראות, להכיר, זה שלך. בהמשך, ללכת למקומות הללו. כשאנחנו נמצאים כאן, ותכף אנחנו ניתן פה את הצעות הזה, אנחנו נדבר על זה בהמשך בהרחבה, הצעות הזיהוי לבית אל, הם רובם, כמעט כולם, מסכימים שהכפר ביטין שמשמר את השם בית אל, והתל העתיק שמתאים לתקופה, וההיגיון הגיאוגרפי, ביטין שנמצאת שמה, היא בית אל, אוקיי? כמעט כולם מסכימים על זה, יש כאלה שמרחיקים את בית אל מזרחה קילומטר, אבל באזור הזה. לגבי ההי, אנחנו נדבר על זה בהמשך הצעות זיהוי רבות, אבל רובם זה באזור שבין חיר בית התל שנמצאת כאן, לבין חורבות נוספות בסביבה, ואיפה שאנחנו יושבים עוד מעט, קצת למטה יותר, אנחנו נדבר על זה. זאת אומרת שאברהם לכאורה יושב כאן באזור, אולי בגבעת אסף, היא לא קדומה כנראה, יש לפניה אולי איזשהו אוהל, אבל אם אנחנו עומדים כאן, תסתכלו קצת על הנוף, אין פה הרבה נוף, נכון? אז איך אברהם אבינו? כנראה שהכוונה בסביבה, הוא צריך לעלות על מקום גבוה. איפה המקום הגבוה שאנחנו יכולים לראות? תסתכלו ממש מאחורינו, מרחק של 3 קילומטרים, יש לנו אר עם יבא למעלה, אתם רואים? אר בעל חצור. הכי הגיוני שאנחנו מדברים על המרחב הזה, במרחב של 2-3 קילומטרים זה באמת אותו מרחב, שכשאנחנו נעלה למעלה, משם אנחנו נשקיף. זה אומר לנו היגיון, המעניין הוא שבמגילה חיצונית לבראשית שנמצאת באזור המגילות הגנוזות, כן, בקומראן, שם יש את התנ"ך כפשוטו, ויש מגילות שסופרים כותבים עם תוספות קטנות, כן, שינוי קל בטקסט, שמשמרות מסורות קדומות שלהם. היום רש"י עושה לנו את זה, וכל מיני פרשנים אחרים, אז היה מסורות, וכתוב שם באמת, כן, כתוב שם בפסוק, והשם אמר אל אברהם, כן, הפועל סנה, עלי אר חצור, סנה עיניך וראה, הכי הגיוני. אמרנו, יהיה אברהם אבינו יהודי פשוט ומאמין לכל ציווי שנותן לו הקדוש ברוך הוא. קודם כל, הוא עולה למעלה ומסתכל. כשהוא מסתכל לכיוון צפון, הוא רואה עד החרמון. מי שיגיע לכאן ביום יפה בחורף, הוא רואה את החרמון צבוע בלבן יפהפה, מיער חצור רואים 1,016 מטר מעל פני הים, הנקודה הגבוהה ביותר בשומרון. הוא רואה עד החרמון. כשהוא מסתכל מערבה, מיער בעל חצור, הוא רואה עד שפלת החוף. הוא רואה את השפלה, כאילו היא ניבטת אליו בין הערים. כשהוא מסתכל מזרחה, הוא רואה את כל עבר הירדן, כיכר ירדן, מה שראה עלות משם. מה קורה כשהוא מסתכל? דרומה, הרי ירושלים הוא רואה קצת אפילו ביום יפה מהעבר. כשהוא מסתכל שם הוא ממש רואה מעבר, הוא רואה עד הרי חברון, עד שהוא נתקל ברכס הבא, שהוא טיפה יותר גבוה ממנו, 1,021 מטרים, זה 1,016, 5 מטרים מעצבנים, חלחול. הר חלחול, פסגה, 1,021. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו שמה שהוא רואה שלו, נכון? והוא לא רואה מעבר. מיד ממשיך הפסוק, ויהיה על אברהם, ויבוא וישב באלוני ממרי אשר בחברון. רבותיי, הוא הולך עד לשם, חוצה בדיוק את הרכס, יורד 100 מטרים, רמת אל חליל, אלוני ממרי שבמוצאי שבת יש כניסה לשם, ושם הוא בונה את התחנה הבנייה. כי הוא גם ברגליים נוסע לבקר, הלוך ונסוע, אבל גם הציווי של הקדוש ברוך הוא פשוט, מה שאתה רואה. חסם לי את הראייה? לא בעיה. נוסעים לשם, קרובים שם והכל בסדר. זה אברהם אבינו, זה האבא הראשון שלנו, כך הוא קנה את ארץ ישראל, ראייה והליכה. אז דיברנו על התחנה, אמרנו בית אל, ביטין, האי, איפה נמצאת האי? האי מאוד העסיקה את החוקרים משני סיבות. סיבה ראשונה, כי את אחת מהתחנות, כאילו לזיהוי המקום שבו אברהם אבינו יושב. הסיבה השנייה היא הסיפור המופלא של כיבוש האי. אנחנו כולנו זוכרים את כיבוש יריחו, כי כיבוש יריחו היה כיבוש ניסי. מקיפים את יריחו 7 פעמים, החומה נופלת או נקברת באדמה ויורשים את העיר.
יהושע מקלל, כן, הוא אומר, מי שיבנה את העיר ובחירו, כן, נכון, יציבנה, ובצעירו יסב, יצב דלתות, נכון, זה מתקיים אגב, אצל חיאל בית האלי, בדיוק מתקיים את הנבואה, ולכן יריחו נחרבת ונושבת והופכת אל עולם. לעומת זאת, האי, גם סיפור, אנחנו פחות כאילו מכירים אותו, אבל עדיין, החן מועל במרד, ואנשים יוצאים, ושימו לב איך מנסה המקרא לתאר את העיר הזאת. אז בספר ראשון, וישלח יהושע אנשים מיריחו, יריחו נכבשה. יהושע פרק ז', וישלח יהושע אנשים מיריחו, האי, כן, הוא שולח האי, ואז תראו כמה הצעות, שימו לב דווקא בגלל הפירוט הכל כך יפה הזה, כמה הצעות זה מזה. האי אשר עם בית אבן מקדם לבית אל. זאת אומרת, יש לנו בית אל, יש לנו בית אבן, ויחד עם בית אבן נמצא מקום שנקרא האי. ויאמר אליהם, עלו ורגלו את הארץ, ויעלו אנשים וירגלו, וחוזרים עם תשובה. מה הם אומרים לו? וישוב אל ישוב ואומרו לו, אל יעל כל העם. לא צריך לגייס פה גיוס כללי מילואים. תרגיע, שחרר מילואים. כ-2,000 איש או כ-3,000 איש יעלו. אתה רוצה שני חטיבות, אתה רוצה תוסיף לה את הממוקנת, את החרמש, לא צריך יותר מזה. מאמץ אוקדתי, חיסלנו. כן? ככה אומרים לו, 2,000 או 3,000 יעלו ויקו את העי, אל תיגע שם את כל העם, כי מעט אמה. זו עיר קטנה, יש לה קצת אנשים. מאמץ אוקדתי וסיימנו את הסיפור. שמור את הכוח שלך להכל, זה מה שאומרים לו המרגלים. הסיפור ההמשך כולנו מוכרים, כן? יורלים עם, ניגפים, חוזרים חזרה, עם בחיין, רק ספג לו תבוסה קטלה במערכה וכבר פחד, היסטריה, העיתונים בכותרות מפוצצות, כן? בטח אני קורא את התקשורת של אז, רק פתרון מדיני אבי שלום, אי אפשר לחיות על חרבנו, וכן הלאה והלאה, עיר עובדה, תראו, יהושע המיליטנט הזה שלח לשטחים עוקדה, יקרו אותנו שקל ירח. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, ויאמר השם אל יהושע, אל תירא ואל תחת, אחרי הסיפורים החן, כן, החן מתגלה ומנקים את עם ישראל אפילו אז, וזה אני רוצה להגיד לאלה קצת מצד הלא נכון, הימני יותר, שגם במקרים כאלה שומרים על מסוריות ותואר הלחימה וכן הלאה והלאה וכללים של לחימה, גם אם הכללים האלה ניתנו על ידי ילדינו, לא על ידי העולם, כי את החרם, זה היה יהושע, הוא קבע שלא נוגעים בשום רכוש, בשום שלל של יריחו, והחן נוהג כמנהג העולם וכן לוקח מהשלל וכן הלאה והלאה. והוא אומר, אל תירא, אל תחת, קח ממך את כל העם מהמלחמה, קום עליה עי, ראה נתתי בידך וכולו וכולו. ויקם יהושע וכל עם המלחמה לעלות העי. פה אמנם הקדוש ברוך הוא מבטיח, אבל זה כבר לא מאמץ אוגדתי, פה מגייסים מילואים, עולה כל הצבא. ויבחר יהושע 30,000 איש גיבורי החיל וישלחם לילה, כל הפיקוד, כן, כל הפיקוד עולה, ויצב אותם למור. פה שימו לב לאסטרטגיה שבווסט פוינט נלמדת חלק, אתם יודעים שווסט פוינט, המכללה לקצינים בארצות הברית, לומדים גם מלחמות ומערכות מהמקראיות, כיוון שמתברר שהתנ"ך מפליא לספר לנו טקטיקות צבאיות מדהימות ותבונה מבצעית ומקצועית מדהימה בשורות מעטות בלבד. אז הוא כותב, ויצב אותם למורה, ראו, אתם אורבים לעיר, שימו לב, הם עומדים עכשיו ביריחו, תדריך הרמטכ"ל. אתם אורבים לעיר מאחרי העיר. כשאומרים מאחורי העיר, אם אני נמצא ביריחו והעיר נמצאת למעלה במערב, מה הכוונה שאני שם את הכוח? מערב על אותו עיר, מאחורי העיר, נכון? אל תרחיקו מן העיר. זאת אומרת, מערב קרוב, הוא שם את הקומנדו כנראה, את המטכ"ל, את השלדק, את השייטת, הוא שם אותם מקום מוסווים, צבו את עצמם, הם נראים פה כמו הסלעים פה, קרוב מספיק כדי שאיך שאני אתן לכם את הסימן, עם הפרוץ אתם כבר בעיר. כן, קוראים לזה 30 שניות מקריאה. והייתם כולכם נכונים, ואני, הרמטכ"ל, וכל העם השליטים, נקרב אל העיר, נתחיל לעשות את המלחמה, והיה כי יצאו לקראתנו כאשר בראשונה ונסנו לפניהם, הם יראו שעוד פעם אנחנו בורחים, הם ירוצו אחרינו, ואתם תקומו מהעורב וירשתם את העיר ונתנה שם אלוקיכם וכולו. והיה כתופסכם את העיר, תציתו את העיר באש, וכן הלאה והלאה, כי
דבר השם תעשו, ראי ציוויתי אתכם. שימו לב, רמטכ"ל צנוע, כי דבר השם הוא יתבע את הניצחון, אבל, כן, ציוויתי אתכם, אני אתן לכם את הפרטים. וישלחם ישוע וילכו אל המערב, הקומנדו נשלח קדימה, נצנחו בעורף האויב, יושבים מחכים במערב. וישבו, איך אנחנו, שימו לב, איך אנחנו עוד הפעם מקבלים מיקום, וישבו המערב, בין בית אל ובין העי, מים לעי, ממערב לעי, אבל אם נמצאים בין בית אל, זאת אומרת שנמצאת בית אל מזרח עליהם, איפשהו באזור הזה, מערב, סליחה, זאת אומרת, באזור הזה, שאנחנו נמצאים כאן או שם, לא משנה, קשה לנו קצת לראות קדימה, אפשר להושיב שם כוח מוסווה, קומנדו. ויאל אני יהושע בלילה הוא בתוך העם, כנראה הקומנדו הזה הולך בלילה, שלא יגלו אותה, נכון? הוא הולך בלילה ומתמקם בחושך, בלילה יהושע מכין את העם למלחמה, וישכם יהושע בבוקר ויפקוד את העם, הוא מכין את, נותן להם את התדרוך האחרון, ויאל הוא וזקני ישראל לפני העם, העי. וכל העם המלחמה אשר איתו ויקשו ויבואו נגד העיר, נגד העיר, אבל איפה נגד? נגד הכוונה באיזשהו מקום ממול העיר, לא כתוב מקדם, לא כתוב מים, לכן מיד הפסוק אומר לנו, ויחלו מצפון לעי, והגיא בינו ובין העי, הם חונים מצפון. הוואדי הזה שנמצא מתחתנו, שתכף נרד אליו, שומר עד היום על השם ואדי ג'יה, או גאיה, או ג'איה, כן, הגיא. יושבים איפשהו על הגבעות כדי שיראו אותם. למה הם רוצים שהעיניים יסתכלו לשם? א', במזרח בבוקר השמש זורחת, ממזרח מסתנוורים. מאחוריהם יש עורב, לא רוצים למשוך את תשומת לב לעורב, רוצים למשוך את תשומת לב לשם. ממשיך. וישימו העם את כל המחנה אשר מצפון לעיר, ואת עקבו, העקב, מים לעיר. העקב כנראה במקרה הזה זה אותו מערב. וילך יהושע בלילה ההוא, כשיהושע בלילה הולך להתמקם על הצפון, וילך בתוך העמק כדי שלא יתגלה, כשהוא בבוקר יתאיר השמש, העם כבר יעמוד שם. ליצור פה איזשהו מה שנקרא לגרות את האויב. קירות מלך העי, וימהרו, וישכימו, ויצאו, כן, וישו אנשי העיר לקראת ישראל למלחמה, הוא וכל עמו למועד, לפני הערבה. זאת אומרת, איזשהו מישור, ערבה זה מישור, גם העי מוציא את הצבא שלו על איזשהו מישור, הם לא הרבה אנשים כמו שאמרו להם מקודם, לכן כנראה מספיק מישור קטן, והם מתחילים לרדוף אחרי ישראל, ויזעקו כל העם, וירדפו אחרי ישוע, וינתקו מהעיר, לא נשאר איש בעי ובית אל. פה פתאום נכנס לנו עוד משהו, גם בית אל, שיושבת בקצה הוואדי הזה, מצטרפת יחד עם העי למלחמה. גם הם כנראה יורדים דרך הוואדי ששם העם נס. העורב נמצא, שימו לב, נכון? בעורף. ויאמר השם אל יהושע, נטה בכידון אשר בידך אל העי, כי בידך אתנה. כן? יש סיפור, מה שנקרא, יהושע מרים את הכידון, בלשון של היום קוראים לזה ירה את הזיקוק, הכוח רואה דגל ומתנפל על העי ולוקד אותה, ממשיך הלאה, כן, הורג את העיר וממשיך, שורף את העיר, וישרוף יהושע את העי וישמע תל עולם שממה עד היום הזה. ואת מלך העי תעלה על העץ וקימו גל אבנים גדול. עד היום הזה זה ביטוי שהוא מוכר בתנ״ך, יש ספר אפילו של מחקרים, כן, על התנ״ך או על המקרא, מקרא, כן, עד עצם היום הזה, מי כתב את התנ״ך, איך מיישבים את השיטה שאנחנו, האמונית שלנו אל מול ביקורת המקרא, ואכן אנחנו יודעים שאכן התנ״ך נכתב כספר קדוש, אבל כשהסופר כותב עד עצם היום הזה, זה מראה איזשהו אטימולוגיה, מה שנקרא. כנראה שהתל פה הוא שומם ולא נושב לאורך תקופה ארוכה. השאלה היא מעד עולם, אם את יריחו, יריחו, שכאילו לא להקים, בסופו של דבר הקימו, מן הסתם גם בעי בסופו של דבר מתגוררים, כי אנחנו נפגוש את העי בהמשך בסיפורי המקרא המאוחרים יותר. אפילו בנבואת סנחרב, בעל עיה, וכן הלאה והלאה. אז יש כאן באזור, השאלה היא באותו מקום ליד, כי לפעמים יישוב נודד, זו שאלה ולא ניכנס אליה. ובאמת, כאשר יהושע לאחר מכן, יש את רשימת המלכים שהכה יהושע, אנחנו צריכים להראות עוד משהו קטן, וירשו את ארצם, כן, מלך העי אשר מצד בית אל אחד.
שימו לב, כל המלכים רשום רק מלך תרצה אחד, מלך שם אחד, הכל. יש שלושה ערים בלבד שהם רשומים עם איזשהו פירוט. איפה? יוקנעם ששייכת למחוז, כי היו כנראה שני ערים יוקנעם, ודור, היה הרי דור בנפת דור, ודור שנמצאת על השבט מנשה שנפגוש אותה לאחר מכן, לכן חייבים, בשבט יששכר סליחה, לכן כדי שנבין איזה דור, אז אנחנו, כתוב שם דור בנפת דור, והמקום הנוסף שכתוב פירוט זה בתי האי אשר מצד בתל. כנראה שגם אפילו אז היו צריכים להכווין מדויק איפה נמצאת האי, כי גם אז כנראה האי הסתובבה, היא לא הייתה מקום אחד. אני אומר השערה שלי. אבל העובדה שהאי הופכה לתל שממה, אותו אי שאחרי הכיבוש, ואני בזה אני אסיים לגבי האי, מוזכרת בנבואה מאוחרת הרבה יותר בנבואת עמוס על מלכי הגויים. לבני עמון כה אמר השם, הבנים אין לישראל אם יורש שלו, מדוע ירש מלכם את גד ועמו בערב? לכן, הנה ימים באים נאום השם והשמעתי אל רבת בני עמון תרועת מלחמה והייתה לתל שממה ובנותיה באש תצטנה וירש ישראל את יורשיו, אמר השם. וכאילו חשבון, היא בוכה, אל אליי חשבון כי שודדה עי. שודדה עי, זאת אומרת הפכה סמל, כן, כמו העי שהפכה להיות אל עולה ונשרפה. בקיצור, אלה הצעות הזיהוי לעי, ולכן כשבאו, ובהמשך יש עוד כל מיני איסורים בעל היעת וכן הלאה והלאה, איפה העי נמצאת? אז אנחנו נגיע קצת, נזכור בקצרה את הצעות הזיהוי ונרד תכף לאחת. אז הצעת הזיהוי המקובלת ביותר הייתה חירבת התל, שהיא התחנה הבאה שאנחנו נבקר בה. חירבת התל, עיר מבוצרת שנמצאת קצת מעבר לפסגה הזאת, תכף נדבר, עיר עצומה, שלושה חומות שמקיפים את העיר מתקופות שונות, שני מקדשים, מקדש אחד פלישתי עתיק, מקדש שני פלישתי יותר חדש, אבל מהמקדשים באמת השמורים שיש כאן באזור, דגם הפלישתי המפואר עם חדר לקטורת וכל הפולחן. לא נדבר יותר מדי עליי, גם שאנחנו נגיע לשם על החיר בית התל, אנחנו יותר נזכור, פחות נדבר, כי ספרות שלמה נכתבה עליה. אני מציע לכולכם לקרוא את האנציקלופדיה לחפירות ארץ ישראל, פרק שלם ומפואר, עיר מרשימה. עיר כזאת עם אכן רובינזון שמגיע לכאן כבר ב-1800, בתחילת המאה ה-19, מזהה את המקום כ-AI. בעקבותיו הולכים רוב החוקרים, ויקטור גרן שמגיע לכאן, גם הוא מתאר ואומר כנראה שזה ה-AI, אבל דווקא מהתיאור של ויקטור גרן כנראה מבינים שמה שרובינזון התכוון זה לא החירבה הזאת, זה חורבה שנמצאת להם. טיפה דרום מאיתנו, חיר בתלחיין או קודרה שנמצאת ליד עיר דבואן. מאיר, איזה מעמי כנען ישבו פה? ביי. יש פה מספר עמים, או הכנענים, אנחנו נקרא להם הכנענים. אני לא נכנס כרגע לדקויות, זה לא... אי אפשר כרגע להבין, יכול להיות פלישתים, יכול להיות עם אחר. אבל יש בעיה אחת בתיארוך. התיארוך של האי, שם, אותו חיר בתתל, הוא שנים רבות לפני שיהושע מגיע לכאן. למעשה שיהושע מגיע לכאן, העיר כאן, לפי הסקרים הארכיאולוגיים, היא כבר ממש תל שממה. זה איך מנהלים מלחמה עם תל שממה. מיד ניסו להסביר, האי זה כוונה לשם חורבות, שגרים שם אנשים בתוך החורבות, וכן הלאה והלאה. א', יהודה ליצור כבר טוען, אין איזה שום נכון. האי והאגדה הזאת שהאי, הכוונה חורבות, זה אגדה אורבנית, הוא קצת מבין במה שנקרא בלשון, ואומר אין איזה שום קשר. ב', אם היו חיים בחורבות ומגיע עם למלחמה, רצים לעיר הכי קרובה שיש לה חומות, ומצטדרים בה בבית אל, לא נשארים בהאי. ולפי העובדה שמגיעים, כנראה שזה עיר עתה שהייתה מוקפת חומה. לכן, בהיעדר הצעת זיהוי אחרת, התחילו לחפש מקומות אחרים. אז רוב החוקרים אומרים חיר בית התל. אליצור ממקם אותה בחיר בית אל מראג'מה, קצת יותר למטה מראג'מה, כן. שאר החוקרים ממקרים אותה או בית אל, או בית דיר דבואן, או בשני חורבות שנמצאים לידה, כן. חיר בית, חוקר נוסף מזהה אותה בשנים האחרונות בחיר בית סיה שנמצאת בפסגות, שזה קצת מופרך לחלוטין מבחינת זיהוי בית אל וכן הלאה והלאה.
המון המון הצעות זיהוי, ודווקא כאן מתברר שכבר לפני המון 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 שנים, אותו ויקטור גרן שהולך כאן, וגם הוא חוקר אחר, מגיע לכאן, סוקר, מוצא, ויקטור גרן לא מוצא חרסים, כי הוא לא מתעסק עם חרסים, אבל אותו אחר מוצא. מוצא כאן, בגבעה, בשני הגבעות הללו, חרסים מהתקופה הישראלית, ואומר, רבותיי, זה הכי מתאים. הוא מה אומר את זה והולך. והנה אנחנו מגיעים, אנחנו יושבים כאן עכשיו, אם תשימו לב, על החלק הביזנטי, כן, או הלניסטי מאוחר, כך זה נראה מהאוויר אגב. הנה מהאוויר אנחנו נמצאים כאן באזור הזה. הנה אנחנו הכביש. והנה כאן אתה, מה שאנחנו רואים כאן, הדבר הזה בצילום אוויר. יש פה כנסייה. ופה עוד מבנה ביזנטי מהתקופה הביזנטי, ויכול להיות שזה אפילו מבנה, כן, נכון. אנחנו תכף הולכים לחורשתי. אנחנו יושבים על כנסייה ביזנטית, כנסייה שהוקמה על ידי ראשוני הנוצרים. ולמה אני מרגיש את זה? תראו, הנוצרים הראשונים היו יהודים, הם משמרים מסורות קדומות שהם קיבלו מאבות אבותיהם היהודים. מסורות קדושה זה אחד הדברים היחידים שעברו פה מדור לדור, מתקופת הכנענים תחת כל עץ רענן מעל כל גטל ניסה ועד ימינו אלה. ולכן כאשר הביזנטים זיהו אתר קדוש או מסורת קדומה, הם בנו במקום כנסייה, והם בונים כאן כנסייה. איזה מסורת של קדושה יש כאן? אירונימוס ועוד כל מיני, יש חמישה דעות מה יש כאן למעשה, למה יש פה כנסייה. דעה אחת היא באמת בגלל התחנה השנייה של אברהם, האי. הדעה השנייה בגלל הניצחון של יהושע, הדעה השלישית בגלל ההבטחה, כן, של המזבח שבונה יעקב, סליחה, אתר חלום יעקב, וכן הלאה. הדעה החמישית זה בגלל סיפור שמופיע בברית החדשה. כך או כך, מסורת של קדושה שנמצאת כאן, מכיוון שהמקום הזה מוכר, יש פה מסורת, והנה אנחנו הולכים לחורבה שתכף נבקר בה, ומזהים חורבה שקיימת בתקופת האבות, מתוארכת כמעט במדויק, כי יש שם שני מטבעות חרבושיות מצריות שאפשר לתארך את הראשונה מביניהם ואת המאוחרת מביניהם בערך 1400, 1500 עד 1000, סוף המאה, 1400 לפני הספירה. תקופת האבות בתקופה הזאת היא קיימת, אותו אי לכאורה שאברהם אבינו מכיר בין האי ובין בית אל. בתקופת הברזל יש כאן חומה כנענית שעוברת שריפה קשה, עד כדי כך שהכלי החרס נצרפו בה מהחום. אנחנו קוראים בסיפור על שהאי הולטה באש. לאחר מכן מתחדש שם היישוב בתקופת הברזל, אבל כיישוב דל בין חדרים. ולכן בגלל כל אותם דברים, ואני פה באמת מקצר על הממצאים עצמם כי הם יותר משעממים, אני יותר מעניין אותי המסורות והסיפורים, מזהה החופר כאן סקוט, או לפניו כנראה קדומים, וגם אני מיד כשראיתי את הסקר של פינקלשטיין שגם ראה כאן חרסים ישראלים, וטיילנו פה עם דביר אביב וראינו כל מיני שרידים, כי אחת הצעות הזיהוי, לא אגיד שהיא לא בעייתית, יש פה כמה בעיות קטנות אחרות שלא ניגע בהן, אבל מבחינת רוב ההתאמות, האי הקדומה מתאימה בהחלט לשבת כאן בחירבה הזאת שאנחנו תכף נלך אליה, כי השרידים שלה מתאימים לתקופה, והיא מספרת לנו את הסיפור מבחינת החורבן האלים שלה בתקופת הראשית, תקופת הברזל, כי אותו חורבן שמתואר לנו בספר יהושע. סתם על השאלה, חירבת אל מקטיר, כך קורא לה החופר. דווקא במפות העתיקות, חירבת אל מקטיר, כך נקרא החורבה של בורג' ביטין. בורג' ביטין יש לו שני שמות, אחד זה דר אל קדימה, כאילו המנזר הקדום, והשני זה אל מקטיר. מקטיר זה הכוונה קטורת, בדיוק כמו אותו שורש של, שאנחנו מכירים אותו במקטיר, הקטרה וכדומה. אז הוא מתייחס כנראה לכנסייה. אז הכנסייה בתל ביטין שעליה נדגיע שנשמה, היא נשאה את השם אל מקטיר, והחופר ייחס אותה לכאן, לא יודע אם מתוך שמיעה או מכל דבר אחר. רגע, ומה זה פה? זה לא הרי? אז אנחנו נמצאים פה על גבעה הצפון מערבית של השטח של האי. בגלל שהאי יושבת כאן ויש פה מסורת של קדושה, כמו שאמרנו, האי היא קדושה משני סיבות: א', בגלל התחנה של אברהם, וב', בגלל אותו סיפור ניסי,
המסורות הללו ממשיכות הלאה בתור כנסיות, וכאן מוקמת כנסייה כבר בתקופה הביזנטית. הנה, שם הכנסייה, וזה עוד חלק, מה שנקרא, מבנה ביזנטי. והכנסייה היא שם, מי שרוצה לראות, רואים ממש את האפסיס שלה ואת כל המבנה של הכנסייה, ממש 15 מטר מאיתנו. המעניין הוא שאם אנחנו נהיה יותר דקדקנים וקטנונים ונגיד שהעין יושבת כאן ובית אל שם ופה האוהל של אברהם, אז זה ממש איזושהי מסורת קדומה שממקמת באזור מסוים ולכן מוקמת כאן כנסייה. אנחנו כיהודים פחות מעניין אותנו להצביע ולהגיד על האבן הזאת ישב אברהם או בבור הזה יוסף נמצא, וראינו כתובת יוסף הצדיק עוד 24 שעות, כן, על זה נדבר, על הטיול באמת זאת. מאיר, מי הבני דודים שגרים פה? מה? שם זה הכי גבוה. אמרת שאנחנו עולים על איזו טבעה שמשקיף. בשביל להשקיף זה סיפור אחר, בשביל לגור. אנשים לא גרים, אף בדואי לא קובע את האוהל שלו בראש ההר, אחרת הרוח תעיף לו את הכביסה. ההר הכי גבוה זה שם, איפה שאנחנו רואים למעלה את הביצה הלבנה. מדהימים הללו, שכונת הכיבוש להנצחת הכיבוש הישראלי. אני אמרתי שאנחנו צריכים לעשות הפגנה, רוצים מעברה, לא רוצים שיקון, אנחנו צריכים כיבוש כזה. אנחנו גם רוצים שיכבשו אותנו עם וילה ווולבו ובאמב. מקנדה. הבתים כאן הם בתים של תושבי חוץ או מירדן, קטר וכל מיני מקומות כאלה שיש להם קשרים ומגיעים לכאן, או משפחות כאן, או ערבים צפוניים מהגליל, מכל מיני מקומות ישראלים. שבנו כאן בתי קיץ, בתי נופש, לבנות כאן בית עולה גרושים. אם אתה קבלן טוב ויש לך הרבה כסף, אתה בכלל לא משלם כי אתה יודע לבנות. אין דין ואין דיין. אתם יודעים, אנחנו לא עושים חוק על ערבים, החוק קיים אחר ורק עבור יהודים. ולכן אפשר לבנות כאן ולהשתולל ולבנות מה שרוצים. אנחנו נמצאים בחורבה שנקראת שכונה של דיר דבואן. הכפר שנמצא אגב כאן למרגלותינו נקרא דיר דבואן, דיר מנזר דבואן, מנזר הדובים, משמר מסורת מקראית שעליה נדבר בתחנה בחירבת הבאה, דיר שבאבל שמאליה וקבליה. אנחנו נמצאים בחירבת התל. חירבת התל, שהכיר אותה אולברייט, שעבר כאן, רובינסון, לאחר מכן אולברייט שעברו כאן, ראו כאן בהחלט משהו מרשים, לא ראו את כל הגודל הזה. זה כשפשפשו בתנ״ך ואמרו, העין צריכה להיות עיר חשובה, מוזכרת גם בסיפורי האבות, במסגרת מלחמה עם יהושע, לאחר מכן בכל מיני סיפורים, בטוח שזה עיר משמעותית, ולכן אם יש כאן עיר משמעותית שנמצאת כאן, והכפר ביטין שנמצא שמה, הרי שזה נמצא וזה כאן העין. הזיהוי כאן של העין יצר קיבעון מחשבתי שהוא דבר מוכר וידוע בעולם המחקר ועולם הארכיאולוגיה, וכמו שאנחנו הולכים לנווט, לפעמים אנחנו מתברברים אז אנחנו אונסים את המפה, מכירים? אומרים זה בדיוק מה שמצויר כאן. אותו דבר בעולם הארכיאולוגיה, אנחנו מנסים לאנוס את הממצאים ולהזיז לתארך הרסים לכאן ולכאן, או להעביר תקופות לתקופות אחרות. מי שמתייחס לסיפורי המקרא כאל סיפורים היסטוריים מסוג הפולקלור העממי שלאו דווקא מתאימים לתקופתם והם רק היו איזשהו מסורת, יכול להזיז תקופה מתקופה לתקופה. פינקלשטיין יכול להחליט שמלכות ישראל קדמה למלכות יהודה, מלכות יהודה הייתה איזשהו נספח, אפשר לעשות הכל, הכל נהדר. מי שמתחיל מהתנ"ך ומשם עובר לארכיאולוגיה, אז הוא דווקא הופך להיות הרבה יותר ביקורתי מצד אחד, אבל הרבה יותר יעיל ואפקטיבי מצד שני. ולכן, דווקא אכן כל אלה שקוראים את המקרא וקוראים את הממצאים שיש כאן בעיר, רואים שיש כאן עיר בהחלט גדולה, היא נחשפת אך ורק יותר ויותר. סקוט שחפר בתל אל מקטיר שהיינו מקודם, חיר בתל מקטיר הוא גם זה שחופר כאן, יחד עם שמעתי גונבה לאוזני שמועה שזה משמש גם כמרחב אימונים למחלקה הארכיאולוגית באוניברסיטת ביר זט. אבל בכל מקרה אתם רואים חופרים כאן. אני רק אתן הערה קצרה לפני שאני ממשיך. הערבים, או נקרא להם היום הרשות הפלסטינית המזויפת, אין כזה מושג פלסטין, לסבא שלי יש תעודת זהות פלסטינית, אולי זה עושה אותי פלסטיני, הם החליטו, שינו אסטרטגיה לגבי כל הנושא של שמירה על ארכיאולוגיה, כי לפתע הם הבינו שבתוך השטח שהם טוענים שהם רוצים להקים מדינה, יש אוצרות טבע ואוצרות תיירות, וכדאי להשקיע בהם.
אז לכן פתאום הם התחילו קודם כל לשקם אתרים, לאכוף חוק עתיקות, למרות שלאכוף זה רק על המסכנים שלהם, העשירים ממשיכים לשדוד, או החמולות החזקות, ולנצל כל תל היסטורי, כל תל, ממש לשים עליו שלטים במימון אירופאי. היום אתם הולכים בעיקר באזור השומרון, כל אזור, באזור, בתחום הרש"פ, כל תל ארכיאולוגי יש לו שלט. הייתי שבוע שעבר בתל ג'נין, יש שלט ממש תל ג'נין. עכשיו, בקושי נשאר שם ריבוע, אבל על הריבוע זה הבנוי שעליו גם בנוי עם בתים, בתוך תחנה מרכזית כתוב תל ג'נין. כי זה אחר כך בסופו של דבר השתלם להם כספית, מורלית, אפשרות למשוך קהל נוצרי אוהד וכן הלאה והלאה. תיירים. כאן, באזור שלנו, אנחנו נמצאים עכשיו על חורבה, אמרנו חורבת התל. אם נסכם בסופו של דבר את התקופות, מדובר בעיר באמת מדהימה, עיר גדולה בעוצמתה מתקופת הברונזה הקדומה. בתקופת האבות היא כבר לא קיימת כמעט, יש פה יישוב דל. בתקופת ההתנחלות, תקופת יהושע בן נון, אין פה כלום. יש פה כמה סגנונות. קצת בעייתי לומר שיהושע נלחם עם עיר ריקה. אז אמרנו, יש כאלה אומרים, חורבות, לא נראה ולא מסתמע מהסיפור, עוד הפעם זה נראה לאנוס את הכתובים. מאיר, יש פה כמה סגנונות בנייה. יש פה, נראה פה כמה סגנונות בנייה. כן, יש פה אחר כך תקופות הרבה יותר מאוחרות. אני מדבר על התקופה שמעניינת אותנו לפרשת השבוע, אנחנו לא נגיע לתקופות קדומות, מאוחרות יותר, כמו, יש כאלה שאומרים שנמצאו פה חשמונאים, וכן הלאה והלאה. סביר והגיוני, בתקופת החשמונאים יש פריצה קדימה, אמרנו מחוז גופנה הופך להיות מחוז מאוד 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 נושב, עד הכפר ג'יפנה וצפונה, עד אזור נחל שילו, אז בהחלט מוקמים כאן יישובים יהודיים, ולכן יישובים יהודיים מהאזור כאן על כל גבעה היא דבר נפוץ. אני מדבר על תקופת האבות, בתקופת האבות ותקופת ההתנחלות, איפה שאנחנו נמצאים כרגע אין יישוב, היישוב הוא קודם. איך הוא נחרב, למה הוא נחרב, סיפור לא לענייננו. ולכן הזיהוי של המקום הזה עם האי נופל. יתרה מכך, אתם רואים איזה אתר גדול זה. במקרא מספר לנו שהאי גודלה, ממש התנ"ך מספר לנו שהאי גודלה כמחצית מגבעון. אז את הגבעון אנחנו יודעים איפה, יודעים את שטחה, ומה לעשות, גבעון היא חצי מהשטח שאנחנו רואים פה, אז הפוך, כאילו אמור להיות הפוך, זאת אומרת, לכן עוד הפעם הצעת הזיהוי כאן נופלת. חיבת אל מקטיר הרבה יותר מתאימה. ללכת עם אליצור לחיבת אל מראג'מה, עוד הפעם, אני קטונתי, כן, אני מאוד מעריך את אליצור, רחוק מדי, גם לא מסתדר, אבל בהיעדר, קוראים לזה בהיעדר הצעת זיהוי אחרת. אבל מרגע שיש לנו כבר הצעת זיהוי אחרת, חוזרת ההצעה למקומה, ואני אומר, זאת ההצעה המתאימה ביותר מבחינת ההתכנות של הסיפור המקראי. למרגלתנו אנחנו רואים גת, גת פשוטה, גת מה שנקרא גת טיפוסית חקלאית מקומית, משטח סלע עם שני בורות, בור אחד קטן לשים שם כאילו או למה שנקרא מקומי קטן או לכמה זיתים שאתה שם, ובור, זה בשביל מה שאנחנו בורחים, יהיה לתוך הבור. מתקנים חקלאים כאלה זה אחד המאפיינים הגדולים ביותר של ארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ עם שבעת המינים, ארץ חקלאות מסורתית, וזה אחד, באמת, אחד הדברים שמאוד כיף לראות כל הזמן, זה מאפיין לראות כמה הארץ שלנו הייתה ארץ מדהימה. כשאני אומר ארץ מדהימה, אנחנו רואים פה עכשיו שממה, אנחנו רואים מה שנקרא בתה, צמחיית בתה, כמעט ולא רואים עצים. מי שרוצה לדעת איך היה נראה המקום הזה בתקופת המקרא, צריך באמת לחזור לסיפורי המקרא, לראות את התלונה של שבט אפרים שהגבול שלו, ועל זה נדבר בתחנה הבאה, נמצא מעט צפונה מאיתנו, יש כאלה אומרים הפוך. יש כמה שיטות, יש כאלה שיגידו שכרגע אנחנו נמצאים בשטח אפרים, לא החתמנו דרכון, יש כאלה שיגידו שאנחנו עדיין בשבט בנימין, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. אבל כשבני אפרים עולים ואומרים, אין לנו שטחים, וכן בני יוסף, אומר להם, לך, אומר להם יהושע, כן, לכו אל היער ובהרתו, כל האזור הזה מלא ביער, ביער הזה נתפסים השערות של אבשלום קצת יותר מזרחה, ביער הזה יש עריות, כן? עריות שהורגים את הנביא שאכל מהלחם של הנביא שקר מבית אל בסיפור של אחיו. ביער הזה יש דובים שהורגים את הנערים המקלסים של אלישע, שעל שם זה נקרא דיר דבואן, דבר הדובים, ובהמשך אני אראה לכם עוד מסורות שמסתתרות כאן בחורבות בסביבה. לכן אנחנו מדברים פה על אזור שהוא מלא בעצים, מלא בחקלאות, מלא בארץ זבת חלב ודבש.
אנחנו בעזרת השם גם נחזור לזה, כן? כי כשאתה מטייל במקום ונקשר למקום, אז הדורות שלך הבאים ממשיכים את המקום ומקימים את אופרה, או בהמשך מקימים את אמונה, ובהמשך מקימים עוד ועוד יישובים. וגם אם יש בדרך קשיים ויישוב כזה עובר לנעקר בחורבן בגלל שאנחנו עדיין מבולבלים, כי אנחנו נמצאים עדיין רק ב-60 שנות עצמאות, לקח לבני ישראל להגיע ל-390 שנה למלוכה, אנחנו רק 60 שנה כאן, אז גם עדיין יש דור שממשיך וזה עובר ומתמשך, ואיך אומרים, עוד נמשכת שיירה. אז זה לגבי החורבה שאנחנו נמצאים. לא אתן לכם סקירה ארכיאולוגית, כי באמת זה כבר יותר מדי משעמם, פחות או יותר הזכרתי את התקופות. אנחנו מכאן נרד לכיוון הוואדי, נרד למטה, נבקר במעיין קטן, נתחיל בעלייה ארוכה אל ביר שבאב, שם אנחנו נאכל ארוחת בוקר, או במעיין, אנחנו נחליט שם אם תהיו רעבים או לא, ונמשיך את הטיול שלנו. תצפית, שנה עיניך הורי. מולנו מצפון הר בעל חצור על שני כיפותיו, כמו שאתם רואים, היאבה, כן? ממנו יורדים דרך הכפר טייבה, המשמרת את טייבה, משמרת את השם עופרה. השם עופרה או עופרית או עופרה בשפה הערבית המוסלמית היא אשתו של של השטן, או לילית של היהודית. לילית היהודית היא עופרה הערבית, ולכן כאשר מגיעים הערבים המוסלמים, בכיבוש המוסלמי, ומתחילים לשמר את שמות הארץ, עוברים מפה לדור, למעט שמות שלא מסתדר להם באוזניים, כן? הם לא יכולים לשמוע את השם הזה. הם מחליפים אותו, הם מטייבים אותו. מאופרה הם הופכים לטייבה. לכן, אופרה שבבנימין הופכת להיות טייבה. אופרה שביסחר הופכת להיות טייבה שנמצאת באזור... לכן הטייבה הזאת שנמצאת, היא משמרת את השם עופרה, ולכן היישוב עופרה שהוקם לידו. בהמשך הכפר דיר ג'ריר והכפר אל מורייר, כפר המערות, ירידה לספר המדבר, הכפר דיר דיבואן. אנחנו רואים את הרכסים של ירושלים, דיר דבואן אמרתי, כן. אנחנו רואים את החלק רק שנייה, הצבא שולטם בטלפון. אפדלי, הכל בסדר רגיל, וואלה שקט ושול הצבא, להגיד אל יהוד. זה רימונים, זה רימונים פה? רימונים? איפה זה רימונים? זה כמה תאריכים. זה לא רימונים. מה? תגיד מהר. זה רימונים. הוא הפרשות הבאות למעשה, שמספרות לנו סיפורים על אתר שנקרא בית אל. אמנם בפרשה שלנו כתוב בין בית אל ובין העי, לכאורה כבר בתקופת אברהם אבינו קוראים למקום בית אל. תכף נראה שזה לא כזה פשוט. לא סתם הגמרא מתקשה בסיפור של אברהם אבינו שרודף אחרי המלאכים למטה בעמק הירדן. כתוב הירדפם עד דן. רגע, איך יכול להיות הדן? בתקופת אברהם אבינו קוראים לעיר לייש, רק בני דן קוראים לדן. מה שאומר שהעורך המקראי בתקופת, יכול להיות עזרא, כאשר הוא מתרגם, מעביר את השפה מאשורית, כן? אז ברוח הקודש כמובן, הכל זה תורה. ואז יש את האטימולוגיה, כן? הדן, מה שאנחנו מכירים היום, הדן, בית אל, מה שמוכר כבית אל, כי לאחר מכן אנחנו קוראים את זה. ויצא יעקב, פרשת ברכן, פרק אחד. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אני יכול לקרוא את זה אגב כמו שאתם מכירים את השיר, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. ויפגע במקום וילן שם כי באה השמש. ויקח מאבני המקום. אגב, ויפגע במקום, לא כתוב מה, ויפגע במקום. כמה משפטים, כמה קולמוסים, כמה דיו נשפכו על ויפגע במקום. במקום הכוונה בקדוש ברוך הוא, במקום קדושה, במקום שעתיד להיות, במקום. רבותיי, אני מכיר פשוטו של דבר, ויפגע במקום, כנראה מקום של חנייה, מקום, או סתם מקום, ויפגע במקום. וילן שם, כי באה השמש, בגלל שהגיעה השמש, הוא צריך לישון. מקום שאפשר לישון, מקום שהוא נוח.
לא על דרך ראשית כדי שלא כל מי שעובר יעיר אותך או ישדוד אותך, לא סמוך מדי לעיר שלא מכירים אותך, כי בתקופה העתיקה אם לא מכירים אותך אתה עלול להסתבך עם אנשים לא נכונים. אתה צריך לחפש מקום נוח ללינה. פעם היו מגיעים, מוצאים איזה עץ סלע כמו בתקופת המערבונים, שמים את הכובע על הראש אבן מתחת והכל שמיים סבבה, ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה, ראשו מגיע השמיימה וכולו וכולו, ואז מופיע בחלום, כן, אני השם אלוקי אברהם אביך ואלוקי יצחק, ארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. הנה עוד הבטחה. ויעזר אחר כך ארץ ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה. מה שאבא של, מה שסבא שלו אברהם אבינו קיבל על הארץ ששייכת לו ועל ים המקד הצפון ונגבה, רגע שנייה, חיילצ'יק, שכחתי השם שלך, תגיד לו שעוד חצי שעה אנחנו בבורג' ביטיל, בסדר? שכבר יגיע לשם. עוד חצי שעה אנחנו בבורג' ביטיל, אפילו פחות, עוד 25 דקות. 23. בקיצר, ההבטחה, אנוכי עמך, שמרתיך בכל אשר תלך, ואשיבותיך אל האדמה הזאת. כן? מקום אל האדמה, לא סתם אל האדמה הזאת, ואשיבותיך. ויאמר, כן, ויקץ יעקב משנתו, ויאמר, אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי, ויירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? ויפגע במקום, עכשיו זה לא סתם מקום, עכשיו זה הופך להיות המקום הזה, כן? המקום הזה, כי אין זה כי בית אלוקים וזה שער השמיים. וישכם אברהם יעקב בבוקר ויקח את האבן אשר שם אשר אותה וישם אותה מצבה ויצוק שמן על ראשה. הנה הוא בונה כאן מצבה, הוא בונה פה מזבח, כן? ויקרא את שם המקום ההוא בית אל. מי שקורא לו בית אל זה יעקב. אולם לוז שם היו בראשים. ויתה יעקב בדר, ישמעתי ושמעתי בדרך כולו וכולו ושבתי ואת הלב. והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים, וכל אשר תיתן נעשינו לו. שימו לב כמה פרטים דנים בפרשה אחת. בהתחלה הוא פוגש במקום, המקום הזה הוא חולם בו חלום, מיד הוא אומר המקום הזה הוא מקום קדוש שער אלוקים, הוא אומר כי אם שם הצבע ונודר נדר, והוא אומר שהמקום הזה, המצבע הזאת תהפוך להיות בית אלוקים אם הוא חוזר בשלום. מה קורה? נדלג אי אלו שנים קדימה, ויאמר אלוקים ליעקב, קום עלה בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו. ויאמר יעקב אל ביתו ואת כל השמור, אסירו את אלוקי הנכר אשר אתכם, נקום ונעלה בית אל ונעשה שם מזבח. כן, ואז הם מטמינים את, את הנזמים וכולו, ויתמון אותם יעקב תחת האל אשר בשכם, הוא עושה את אותו דרך בשכם כמו סבא שלו. ויבוא יעקב לוזה אשר בארץ כנען היא בית אל. כשיעקב מגיע, אמנם הוא קורא לו בית אל, אבל עדיין זה לוז, נכון? מדגיש לנו המקרא, לוזה היא בית אל, הוא וכל השמו, ואיבן שם מזבח, ועכשיו הוא הופך את זה, כבר חונך את זה בשם רשמי, ויקרא למקום אל בית אל. אל בית אל. שימו לב, לא בית אל, אלא אל בית אל. הוא מקים שם איזה מקדש. מקדש שנקרא מקדש אל בית אל, מקום קדוש. נדלג אי אלו שנים רבות קדימה. ויהי אחרי מות יהושע וישלום לישראל בשם לאמור, מי יעלה לנו לכנעני? כן? ויאמר השם יהודה יעלה, נתתי בידו. יש את הפירוט מה עושה יהודה, כמה הוא כובש, ואז עוברים לשבט השני, הצפוני. ויעלו בית יוסף גם הם, בית אל, והשם עמהם. העיר הראשונה שכובשים בני יוסף היא בית אל. ויתירו בית יוסף, הם תרים, כאילו, בבית אל. הם מחפשים דרך להיכנס, ושם העיר לפנים, לוז. והיו השומרים, איש יוצא מן העיר, ויאמרו לו, הרי נא את מבוא העיר ועשינו ממך חסד. כאילו, תראה לנו איך אנחנו נכנסים לעיר בשקט, אנחנו נגמול לך חסד, ונרחם על המשפחה שלך. וירם את מבוא העיר. ויקו את העיר לפי חרב, ואת האיש, ואת כל משפחתו שילחו, כאילו, ריחמו עליו. וילך האיש ארץ חיטים, הוא הולך לארץ אחרת, ואיבן עיר ויקרא שמה לוז, הוא שמה עד היום הזה. הוא מעתיק את העיר שלו עם השם שלה למקום אחר. אותו בית אל ממשיכה כל הזמן להיות מוכרת על המסילה. אתם זוכרים, אמרנו על ציר 60, על המסילה שנמצאת טיפה מזרחה. ויום הוא הנה חג השם בשילום ימים ימים אשר מצפונה לבית אל, מזרחה השמש למסילה, העולה מבית אל שכמה. עולה מסילה מבית אל לכיוון שכם, אותו מסילה שהולך יעקב בפרשה של אברהם, בפרשה שלנו, ויעקב בפרשות הבאות.
כדי שנוכל להבדיל את הבית אל הזאת מבית אל אחר, אתם יודעים, במקרא יש ערים מפורסמות. לפעמים יש אותם ערים באותו שם במקומות אחרים, איך נדע להבדיל ביניהם? למשל, יש את עופרה. עופרה, אנחנו מכירים אותה מהסיפור, נכון? עופרה היא עופרה מוכרת, אבל עופרה יש בעוד כמה. עוד כמה שבטים יש להם את השם עופרה. בישחר יש עופרה, בזבולון יש עופרה, במנשה יש עופרה. איך אנחנו יודעים שזו עופרה אחרת? אז הנה דוגמה, למשל, מסיפור גדעון. איפה גדעון? גדעון הוא מי? עופרה, איזה עופרה? עופרה, אבי העזרי. עופרה שבנחלת אבי עזר, נכון? יש את בית לחם. כשאנחנו אומרים בית לחם, כולם יודעים איפה בית לחם, נכון? מה לעשות, יש גם בית לחם בגליל. מה הכותבים תמיד שמתייחסים לשם? בית לחם הגלילית, נכון? כל אלו הם שמות שאנחנו תמיד מוסיפים להם איפה הם נמצאים. ולכן, כאשר בספר שופטים כתבו דבורה אשיה נביאה אשת לפידות, היא שופטה את ישראל בעת ההיא. ואיפה היא יושבת? היא יושבת תחת התמר, תחת תומר דבורה, בין הרמה ובין בית אל בהר אפרים. יש בית אל ביתין, יש בית אל בהר אפרים, בית אילו, שני ערים. אבל אם חשבנו שהכל כל כך פשוט, אז מסתבר שלא. כי בסדר גמור, יש לנו את העיר בית אל. איפה העיר בית אל אנחנו יודעים, פחות או יותר, תכף נדבר על הצעות הזיהוי. אבל אנחנו לא מחפשים רק את העיר בית אל. אז בואו נראה קודם כל מה קורה עם בית אל בהמשך. אני רק ירפרף, כן, במלכות ישראל מתפצלת, ויאמר ירבעם בליבו, אתה תשוב הממלכה לבית דוד, כי העם יעלה לכיוון בית המקדש, נכון? ואז הוא שם שני עגלי זהב, רב לכם מעלות ירושלים, הנה לוקח ישראל, ועשם האחד בבית אל, ואת האחד נתן בדן. למה הוא שם בבית אל? כי בבית אל יש מסורת של קדושה, של מקדש, הוא מחדש ככל הנראה את המקדש הזה, נכון? אבל הבית אל הזה שייך לבנימין, ובנימין זה חלק מיהודה. לא, אותו בית אל היא בדיוק עיר גבול, היא אומנם שייך לבנימין, אבל בתקופת ממלכת ישראל היא בדיוק הגבול בין ישראל לבין יהודה, כאשר היא נכללת עדיין בממלכת ישראל. ולכן היא בדיוק הגבול הצפוני, ולכן בדיוק שם הוא שם גם את הפסל, והוא שם גם את המשמרות, כי מי שמגיע עד לשם לא יוכל להחצות לכיוון יהודה, לכיוון בית המקדש. ואז וישמד, ממשיך הלאה בספר, וישמד יהוא את הבעל מישראל, יהוא, כן? המלך שכביכול מנסה להחזיר את ישראל בתשובה, אחרי שהוא הומלך בעקבות נבואה ומשמיד את כל בית אחאב, אז רק חטאי רבעם בן יבט אשר הכתיב ישראל אוסר יהוא מאחריהם, עגלי הזהב אשר בבית אל ואשר בדת. בקיצור, האתר הזה של בית עגלי זהב ממשיך ומתקיים עד הושע בן אלה. ובאמת עמוס בנבואה שלו כותב, כי ביום פקדי פושעי ישראל עליו ופקדתי מזבחות בית אל. כן? סתם המעניין הוא שבמסכת שבת של הבבלי ובמסכת עבודה זברה של הירושלמי כתוב שרבי תנחומה בשם רבונה אומר, האי אשר בית אבן מקדם לאל, מקדם היו קוראים אותו בית אל, ועכשיו קוראים אותו בית אבן. שימו לב הצעת זיהוי מעניינת של תנה מהתקופה, כן, של המאה, זאת אומרת בערך דור שני או שלישי אחר החורבן, מספר לנו שבית אל היא בית אבן. למה אני אספר לכם את כל זה? משום שלכאורה סביבות בית אל יש שלושה אתרים. אתר אחד זה העיר עצמה, אתר שני זה האתר שבו יעקב חולם את חלומו, האתר השלישי שיכול להיות והוא אותו אתר, יכול להיות שהוא אתר שונה, זה המקום שלאחר מכן מקים ירבעם את הבמה שלו. האם הוא הקים את אותו הבמה באותו מקום שהיה מוכר להם כמי שהקים שם, כאילו כמקום שהקים יעקב את המזבח? אנחנו לא יודעים. סביב האתרים האלה התפתחו הצעות זיהוי רבות. קודם כל ביטין, התל העתיק של ביטין, רוב החוקרים מסכימים, וזו הצעה הכי הגיונית, לעיר בית אל. יש כאלה שמזהים אותה במקומות אחרים, אנחנו לא נזכיר אותם, כי זה כרגע באמת זניח, משום שאכן רוב החוקרים בהחלט בצדק מבחינת הטעמים והצעות הזיהוי מזהים את ביתין כעיר בית אל. אבל ברור לנו שיעקב לא לן בתוך העיר, הוא לן באיזשהו מקום מסביב. אז אם הוא לן מסביב, אז הוא שמה בנה את המזבח, איפה זה יכול להיות? אז אנחנו מכירים שמזבח בדרך כלל נבנה במקום גבוה שצופה ורואה, כן, אתה על כל גבעה נישא. אנחנו נמצאים אגב על הנקודה הכי גבוהה, כמו שאמרנו, 914, היא נמצאת על הצמוכה לציר הראשי, והיא יכולה להיות הצעת זיהוי, משום שכאן יעקב טאבגר במאמר שהוא כותב, הוא פרסם אותו בכמה מקומות, אהרון טאבגר, סליחה, הוא בעיקר בקובץ במעווה ההר, הקובץ החמישי,
את החפירה הזאת שאנחנו יושבים כאן, הוא מזהה מספר כאלה מקומות מסביב שמלמדים על אתר שהיה קיים פה מהתקופה, תקופת האבות, כן? ממשיך בתקופת הברזל, נבנים פה מספר מבנים, תקופת הברזל זה תקופת ההתנחלות, שבנויים בצורה כאילו הם בנויים סביב איזה משהו. וזה יכול אולי להצביע לנו שהמקום הזה הוא המקום, אותו מקום שבו האתר המקודש, שבו יעקב שהולך על המסילה, בונה את המזבח, לאחר מכן בני ישראל מגיעים, בית כן, יוסף מגיעים לכאן, וכשאנחנו מדברים על הצעות הזיהוי של הגבול, כמו שסיפרתי לכם מקודם, אז גם הצעת הגבול האמצעית וגם הצעת הגבול הצפונית, שניהם נפגשים בדיוק כאן. נפגשים כאן, ואז הם מסבירים לנו למה הפיצול מופיע, כן? שקודם הגבול פוגע בבית אל, ומבית אל לוזה, או הפוך, פוגע בלוזה, והיו תוצאותיו בית אל. כי זה שני אתרים שונים. לוזה זה העיר עצמו שקוראים לה בית אל, אבל יש את בית אל עצמו, בית אל, המקדש, כן? אל, בית אל, המקדש של בית אל. ולכן כשאתה הולך ומצייר את קו הגבול, אתה מבחין בין שני הנקודות הללו. איפה קו הגבול פוגע בבית אל, ומשם חותך לכיוון לוזה. זה מסביר לנו המון שיש בהחלט שני מקומות באזור בית אל. יש את בית אל העיר, ויש את בית אל, בית אל, הבית, בית של האל, המקדש, אותו מקדש, שככל הנראה שימש בהמשך, באותו מקדש לעגל הזהב. כמובן שצריך לעשות פה עוד המון חפירות, למצוא אם היה פה אתר פולחני וכן הלאה והלאה. הצעת הזאת הזאת אבל בהחלט נראית די הגיונית. רק לציין שהאתר עד כה זוהה במקומות רבים, אבל רוב הצעות הזיהוי מזהות אותו עם האתר הבא שנדבר בו, והוא בורג' ביטי, כן? שמה חברים רבים מזהים אותו כאתר, אותו אתר של חלום יעקב. אנחנו נדבר על זה שמה, ועל התוצאות של הספרים האחרונים והחפירות האחרונות, ונראה אם זה יכול להתאים. רק אומר שחגי בן ארצי, דוקטור חגי בן ארצי, מזהה את האתר חלום יעקב בשייח אבדאללה או גבעת הארטיסט שנמצאת ממערב לבית אל. אני חייב לומר, אני מאוד מעריך את חגי בן ארצי, אבל הנתונים שהוא מוסר במאמר שלו הם ברובם מופרכים, וכנראה מישהו איתה אותו כי שגגה נפלה, הוא נותן שם מספר נתונים שאינם נכונים לא מהסקר ולא מ... אבל עוד הפעם, זה, אני בטוח, ברור לי שמישהו יטעה אותו, ובעקבות כך הוא מגיע למסקנה ששם, בצוטו, בארטיסט, בשייח אבדאללה, נמצא אתר חלום יעקב. עוד פעם, אתר חלום יעקב יכול להיות בכל מקום גבוה מסביב לבית אל, אבל מבחינת המסקנות שם, אז הן קצת רחוקות מהתיאור כפי שמופיע מהסקרים הארכיאולוגיים. אז אנחנו נראית כאן... מה? ארבע על חצור. הר בעל חצור הוא מקום שמוכר ממש במקרא בשם שלו כתל עצור, ולכן או כחצור, ואנחנו רואים אותו לאחר מכן בסיפור עם אמנון, שהרועים הגוזזים כן פוגשים אותו בהר בעל חצור, ולכן אם זה היה במקום מקור מוכר זה היה מופיע בשמו. לא הזכרתי במהלך הסיום המון הצעות זיהוי שנמצאות כאן בסביבה, כי הבמה באמת קצרה. רק אומר שיש עיר באזור שקוראים לה אפרים או אפרון. אפרון שנזכרת בספר דברי הימים, וכעיר שנלקחה במלחמה בין ירבעם לאביה, בין מלך ישראל למלך יהודה, עוברת מיד ליד. היכן נמצאת אפרים או אפרון זאת? יש כאלה שממקמים את אפרים או אפרון בחורבות שמקודם ביקרנו בהם, יש כאלה שממקמים אותם בהר בעל חצור, למשל אדם זרטל, ויש כאלה שממקמים כאן, איפה שאנחנו יושבים, את העיר אפרים או את העיר אפרון. וזה מאמרים, תעשו גוגל או תקראו בקבצים כמו מחקרי יהודה ושומרון, במעווה ההר, ועוד, באמת, ברוך השם אנחנו זוכים לשפע של מחקרים בשנים האחרונות. אז אנחנו מכאן נעלה, נראיתי לכיוון, לצד השני של הגבעה, נלך לאורך הכביש, נחצה לכיוון בורג' ביטי. חדרים צדדיים, ירידה אולי לאבסיס, אני לא כל כך בקיא בחפירות, החפירות הן חדשות, הן נערכות ממש בחודשים האחרונים משלחת הולנדית בשיתוף עם הרשות הפלסטינית, קיימת כאן עונת חפירה, כמו שאתם רואים הם חושפים כאן מתחתנו את הכנסייה הזאת. אז מה יש לנו פה? יש לנו שרידים ביזנטיים שנמצאים ממערב. בחדר הפינתי ביותר אנחנו נראה בית בד, כאילו אבן בית בד באתרה. יש לנו ככה בית
כאילו חקלאות צמודה לכנסייה, יישוב ביזנטי. מה המקום? למה האתר? המקום נקרא בורג' ביטים, בורג' בערבית, בורג' זה מצודה או מגדל, בורג' המגדל או המצודה של ביטים. אבל כפי שאתם רואים יש פה מבנה אכן מבוצר. מה המקום? אז כך, דיברנו מקודם על אתר חלום יעקב. כמו שסיכמנו, יש את העיר בית אל, בתקופה יקרו ללוז. יעקב שמגיע, הולך לכיוון חרן, מגיע ממש אוטוטו השמש שוקעת. בתקופה העתיקה שמש ששוקעת לא ממשיכים עליו בנסועה, מסוכן, כן, הולכים לישון. בתוך העיר שהיא לא מוכרת לו, הוא לא הולך לישון, אז הוא פוגע במקום, איזשהו מקום, שהוא מחליט שהמקום הזה הוא מקום לינה טוב בשבילו, והמקום הזה נמצא בתחום העיר לוז, כאילו סביבות העיר לוז, לא בעיר עצמה, אלא כנראה בסמיכות לה. ושם הוא יושב, חולם את חלומו, ומכאן והלאה אנחנו קראנו, כן, את האבן שהוא שם למרשותיו, הוא הופך למצבה, מבטיח שאם הוא חוזר, אז הוא עושה במקום שהוא הניח את האבן, הוא בונה מזבח, הנבואה מתגשמת, זאת אומרת הוא חוזר בשלום, הקדוש ברוך הוא אפילו מצווה עליו ללכת ולבנות את אותו מזבח, לקיים את אותו נדר, וכך נוצר לנו מקום קדוש. המקום הקדוש הזה כאמור הוא צמוד לעיר בית אל, העיר בית אל שנקראת עדיין לוז, נכבשת על ידי בני יוסף, שבט יוסף, בני יוסף, כאשר יהושע עורכת אחרי, לאחר מסעות הכיבוש של יהושע, ומתקיימים כאן למעשה עיר וצמוד לה, אל בית אל, זאת אומרת מתקיים פה איזשהו מקדש, אתר פולחני, שמבוסס ככל הנראה לאתר שבו יעקב חלם את חלומו והקים את המזבח, ויש עליו מסורת, ולכן במקום הזה גם ככל הנראה אחיו מקים את עגל הזהב שלו, המקום הזה מתקיים, ירבעם סליחה, המקום הזה מתקיים עד הושע בן אלה, עד שלמעשה הוא, האתר נחרב על ידי ממלכת יהודה. כמו שאמרתי, חוקרים רבים ניסו להבין איפה נמצא המקום הזה, לחפש מקומות. אנחנו יודעים, אמרנו, הארץ נושאת את מסורותיה, וכנראה שבאמת המסורת הזו בדיוק כאן היה המקום עבדה בתקופת בית שני או בתקופת שיבת ציון. העיר עצמה ידועה, מוכרת, בית אל, אבל המקום עצמו יכול להיות בסביבה או מסביבו. אז אמרנו, אחת מהצעות הזיהוי כנראה ביזנטית, נוצרית, זאת אומרת במקורה, מזהה כאן, זיהתה כאן את המקום מצד אחד, קרוב לבית אל, לתל ביטין שנמצאת ממש סמוכה לנו, סמוכה לדרך הראשית שמסבירה למה יעקב, כן, שהולך על הדרך הראשית, על המסילה, פוגע במקום הזה. היא נמצאת חזרה למסילה שיורדת משכם חזרה לכיוון בית אל, ונמצאת לכאורה במקום שהוא אומנם גבוה, לא הכי גבוה באזור, אבל הוא הכי צמוד לבית אל, שנמצא כנראה שאותם אלה שהגיעו לכאן, הייתה להם איזשהו מסורת קדומה. השאלה אם המסורת הזאת הייתה מגובה גם באיזשהו ממצאים בשטח. אז באף סקר לא נמצא פה למעשה שום ממצא שהוא קדום לתקופה ההלניסטית. יתרה מכך, טאפגר, שסוקר כאן יחד עם דביר אביב, מוציא כאן אכן חרסים מהתקופה ההלניסטית וצפונה, מוציא פה חרס בודד מהתקופה הפרסית. החרס בודד לא מתאריכים אתר, אבל בוא נגיד שאפילו מהתקופה הפרסית, תקופת שיבת ציון, אבל בוודאות אין פה שום דבר מתקופת האבות ולא מתקופת ההתנחלות. זאת אומרת שאתר חלום יעקב, האם יתקיים כאן או לא בתקופת האבות או בתקופת בית ראשון, לא נמצא כאן. אין שום עדות לשום אתר שנמצא כאן, אתר פולחני או אתר כזה או אחר שישבו כאן. ולכן הצעת הזיהוי הזאת היא קשה. עוד פעם, לא מצאנו, זה עדיין לא ראיה, כי כמו שאתם רואים, אנחנו עושים פה, אפילו המשלחת ההולנדית שעושה פה כרגע חפירות לא מצאה כאן משהו קדום להלניסטי, אבל יכול להיות באיזשהו מקום בסביבה. אז זה הצעת אחת. הצעה השנייה שעליה דיברנו היא נ"ג 914, היא מבוססת בגלל א' הגובה, בית הממצא של תקופת אבות, תקופת ברזל, וג' היותה סמוכה לציר הראשי, המסילה שעולה, אותו מקום שיעקב אבינו עובר עליה כדי שהוא נוסע לכיוון חרן, הולך לכיוון חרן, לכן הצעת הזיהוי שמה יכולה בהחלט להתקבל. יש את הצעת הזיהוי בגבעת הארטיס, יותר גבוהה, היא הנקודה הכי גבוהה. הנקודה השנייה, מה? זיהוי העיר ביטין לפי כל הכללים שבהם מזהים עיר מקראית, זאת אומרת קרית,
מסורת. נתחיל לפני המסורת. קרי, היגיון גיאוגרפי. תמקם את העיר לפי הסיפורים שלה במקרא. היא צריכה להיות על הדרך שעולה מכיוון דרום לכיוון צפון לכיוון שכם. תמיד שם אנחנו פוגשים אותה. היא נזכרת כעיר גבול בתיאור מסוים לפי סדר ערים. כך שאתה יכול ממש לכוון את הערים כפאזל. אתה יודע איפה לחפש, אתה כבר לוקח לך משבצת של כך וכך קילומטרים על כך וכך קילומטרים. תגיע לאותה משבצת, תחפש איפה יש עיר שעונה מבחינת השרידים והארכיאולוגים מתאימה לתקופות. זאת אומרת, עיר שקיימת בתקופה הכנענית, ממשיכה הלאה, עוברת איזשהו חורבן בראשית תקופת, פחות או יותר בתקופת ההתנחלות, מוקמת חזרה כעיר ישראלית, עוברת שוב חורבן אלים בתקופה, סוף תקופת מה שנקרא ישראל, ממלכת ישראל, וכן הלאה והלאה. כשאתה פה סוקר פה את כל הדברים הללו, אתה אכן מוצא אותם כאן. זאת אומרת, מבחינה ארכיאולוגית זה מתאים. אז יש לנו כבר היגיון גיאוגרפי וממצאים מתאימים מבחינה ארכיאולוגית. מה נשאר? רק מסורת. מסורת נשמרת בדרך כלל בשם, צליל, איך קוראים למקום? ביטין, ביטין, יכולה בהחלט להזכיר את השם בית אל, יכולה גם להזכיר אגב את השם בית אבן, אבל גם את בית אל. אז לכן לכן רוב החוקרים, ודי בצדק, מזהים את ביטין כעיר בית אל. אז זה העיר, לוז, לוזה. האתר עצמו, יש עיר בית אל, שהיא כנראה לקחה את השם, אבל יש את האתר בית אל. אל, בית אל. איפה האל, בית אל נמצא? אהרון טאפגר מזהה הצעת זיהוי חדשה ב-914 שעליה עמדנו. קודמים לפניו וליצור ארליך וכדומה מזהים את זה כאן, כן? ויש את הצעת הזיהוי של חגי בן ארצי ואחרים בארטיס, גבעת ארטיס, שייך אבדאללה. גם שם יש נימוקים משלהם שגם הם יכולים בהחלט אולי להתאים, כי אתר גבוה, יש שם אתר מסורת, כאילו מסורת של איזושהי קדושה, כי מה קם אבדאללה? אבדאללה זה עבד השם, ועבד השם זה יכול להיות אחד מהאבות, כן? גם יעקב יתפוץ אבדאללה. יש שם עץ עתיק שמשמר ככה, כאילו מראה שהיה שם מסורת קדושה. לכן בהחלט, עוד הפעם, רק גם ששם לא מוצאים, האבן היא לא קשורה, יש שם, שם לא מוצאים תיארוך קודם לתקופה הרומית או לתקופת, אני אומר, בוא נקדים אפילו לתקופת בית שני. אין עדיין שם שום דבר נמצא מתקופת, לא מתקופת האבות ולא מתקופת בית ראשון. בשביל שאתה תראה אתר פולחני שהוא אל בית אל, אתה צריך שהוא יהיה אתר מתקופת האבות לפחות, או לכל הפחות מתקופת בית ראשון, ואין את זה שם. המקום היחיד שאתה יכול לומר, זה אכן נוגעים אל 914, ששם גם ממצא ארכיאולוגי מתאים, גם מתאים לפי תיאור הגבולות, מסביר את הפיצול בין הגבול שעובר על לוזה, כתף לוזה, לכיוון בית אל. הרי אם זה אותו עיר, למה צריך להגיד כתף לוזה, לוזה בית אל? כנראה שיש את עיר בית אל, שלצורך העניין נקראת במקרה הזה לוזה, ואת בית אל, בית אל האתר, בית אל, כן, אל, בית אל, המקדש. זה סיפורו של המקום הזה. אז לפני שאנחנו ממשיכים חזרה לכיוון לנקודת סיום, אנחנו נסכם את הטיול שלנו היום. ביקרנו היום לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך, ביקרנו בתחנה השנייה אחרי אלון מורה, כן, אחרי שכם, תחנה השנייה של אברהם. הבנו שפה במרחב הזה, בין בית אל, ביטין, לבין האי, האי יכולה להיות או חיר בית התל, כנראה לא, או חיר בית אל מקטיר, בהחלט סביר, כן, להניח, או דיר דבואן וסביבותיה. במרחב הזה, אולי איפה שהכינו את הרכבים, חנה אוהל בדואי, כן? או במקרה הזה אוהל מקראי, ומשפחת אברהם אבינו יושבת בו. הם משתמשים בציר הראשי בשביל ללכת הלוך ונסוע הנגבה. הם חוזרים לכאן לאחר מכן, יחד עם לוט, הפעם הם משאירים במקנה. עולים לכיוון הר חצור, כי הכל נמצא פה בסביבה, ממש קרוב, משקיפים, ואברהם אבינו אומר ללוט, כן? תבחר אתה ראשון איפה שאתה רוצה ללכת. אם תגיד לי אתה רוצה ללכת מזרחה, אני תכף מערבה, אני ארד מזרחה. אתה רוצה, הפוך, הפוך. כן? לוט מסתכל, רואה את הרי הכיכר, למטה את בקעת הירדן, היה יום יפה, רואה נעוף, רואה הכל, אז והיה ים המלח שם, היה הכל משקה, כן? גם משקה, כנראה באמת מאוד מאוד יפה, מחליט ללכת לשם. שהוא יורד, נכון? והיא מיד אחרי היפרדו מילות, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? סנה עיניך ורואה. מיד בעל פצור רואים, רואים גם רואים. רואים מזרחה, רואים מערבה, רואים צפונה, מזרחה, מערבה, איפה לא רואים? איפה כאילו נתקלים? דרומה, נתקלים בחלחול. מה עושה אברהם? התחנה הבאה שלו מיד היא אלוני מאורה, מיד אחרי חלחול. ומשם הוא שוב נגבה.
זה מה שאחד הדברים הראשונים שדיברנו עליהם. לאחר מכן דיברנו על מסורות מקראיות נוספות, על אלישע, כן, שחוזר ובדרך מקלסים אותו, יוצאים דובים, הדובים קיבלו מנזר, הנערים קיבלו מנזר, הנערים, כן, מכל הזרמים, מכל הכיוונים, נערים, שניים אפילו, והכל מסודר. אחר מכן למדנו שיש בבתר שנקרא חלום יעקב, שהפך להיות אחר מכן מקדש, מקדש אל בית אל, אחר מכן אולי הפך להיות בבתר מוכני של ירבעם. אגב, לפחות שירבעם הקים בבית אל לאתר פולחנים שלו, ולאו דווקא ספציפית על המקום שבו יעקב הקים, אבל די סביר שהוא הקים את זה על המקום של יעקב, כי הוא צריך להתחרות במקבילה מאוד מאוד חשובה, בית המקדש. אם אתה רוצה להתחרות בבית המקדש, כדאי מאוד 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 שיהיה לך איזשהו מקום ככה שבקדושתו בהחלט יכול... אנחנו יהודים, לנו לא אכפת להגיד על האזור, על האבן הזאת ישב יעקב. אתם יודעים, הנוצרים חשוב להם משהו מוחשי. שערה מהזקן של סבא, ציפורן מאותו האיש, על איזה עץ תלו את ישו, וכל עדה יש לה את העץ שלה, את המקום שלה ואת הכל. אנחנו, מספיק לנו להבין שהמסורות נמצאות פחות או יותר את האזור, כי זה חשוב לדינים, להלכות, להכיר, לדעת מאיפה באנו, להיכן באנו. אני לא רוצה לגעת באבן, זה לא מעניין אותי האבן עכשיו, אם האבן הזאת ישב יעקב או האבן הזאת, הלוואי וידעתי, אבל גרפיטי הוא לא עשה. ואני יודע פחות או יותר איפה זה נמצא, זה חשוב, את זה אני אעביר לילדים שלי ולנכדים שלי, ואתם תעבירו לילדים שלהם ולנכדים שלהם, והם יעבירו לנכדים שלהם ולילדים שלהם, וגם בעוד 5,000 שנה, שהמיתים הטיולים עם הנינים, בני נינים של עמית הררת, יחד עם הנינים, בני נינים שלי וכולו ושלכם, יופיעו פרסום מפסקון כזה, אתם יודעים, אופס, אנחנו לא יודעים מה יהיה, זה בטח יופיע להם ככה למשקפיים, אז הם ידעו איפה מולכים את זה, וזו המטרה שלנו, קום להתעדות בארץ לאורכה ולרוחבה. שבת שלום לכולם, כאן המקום אגב להודות לעמית הררת, אני יכול לבוא, להגיד את זה בלי הכל כבר יפה, בלי עמית הררת כגב איתן מאחוריי, כל הקבוצה שלנו לא שווה כלום. מאיר, ומה יהיה? וכמובן לעמיתים הטיולים הצטרפו עוד 3 חברים, חיילים, ומדהים. מאיר, דוד 202 של... שכחת משהו, לא ישר, מה ישר לך לתולדות? דוד 202 של הצנחנים, מה זה? לתולדות, אתה... שבת הבאה הגשתי, פשוט אסף אשלה קצין הגמר ולא הגיש את זה כי הוא עבד על... אני הגשתי 2 טיולים, הגשתי לאלוני ממראה, שזה יחד עם מדרשת חברון, נכנסים במוצאי שבת, יש פרטים, אפשר להירשם, עדיין אם נשאר מקומות באוטובוס. הגשתי ביום שישי הקרוב טיול מנבי יקין לכיוון אריסטובלויה, בעקבות המקום שבו המסורת מספרת על כי אברהם אבינו השקיף, כן, לעבר כיכר הירדן, שעומדת להפך ולימד סנגוריה וכן הלאה והלאה. אני מקווה, ביקר, אמר לי קצין הגמר שהוא ישתדל כן לאשר את זה, אני מאוד מקווה, ביום שישי הקרוב. זה טיול יותר קשה מהיום, הרבה יותר קשה, הוא יהיה בקצב הרבה יותר מהיר, כי אנחנו מסיימים בשטח וצריכים לחפש טרמפים, ממש לעצור לחפש טרמפים בסוף הטיול שיקחו אותנו חזר לרחבים, הוא לא מעגלי, הוא חד כיוון. אז זה אומר שאנחנו נגיע חצי שעה לפני שבת הביתה, הנה אנשים כבר הורידו את הראש. אנחנו הגברים צריכים לספר סיפור טוב לאישה.